ידוע ביהדות מייחסים חשיבות רבה לשמו של האדם. חכמי הקבלה מציינים שכאשר ההורים קוראים שם לילד, כעין רוח הקודש נזרקת בהם. כל אות ואות מאותיות לשון הקודש אוגרת ואוצרת בתוכה שפע רוחני, או במונחים מודרניים אנרגיות שונות שזורמות באות. רופאים מדווחים על כך שלא פעם הם רואים פלאות, ממש ניסים רפואיים, בעקבות שינוי שם והחלפת שם. שלום וערב טוב. כידוע ביהדות מייחסים חשיבות רבה לשמו של האדם. הצליל האהוב ביותר על האדם זה שמו, המילה שהאדם אוהב לשמוע אותה יותר מכל מילה אחרת, בדרך כלל, זה השם שלו עצמו. ידוע ביהדות שכאשר אדם חולה ורואים שאין מנוס, מוסיפים שם, מחליפים שם. רופאים מדווחים על כך שלא פעם הם רואים פלאות, ממש ניסים רפואיים, בעקבות שינוי שם והחלפת שם. אבל דווקא מכיוון שזה כל כך חזק וכל כך חשוב, כמו שנראה הערב יחד, צריך להיזהר שלא להזדרז, לשנות שם, להחליף שם, כמו שיש אנשים שפונים למתחזים למיניהם שממליצים על הוספת שמות או שינויים. הדבר דורש זהירות מרבית. אבל ראשית נסביר מהו בעצם שמו של האדם ולמה זה כל כך חשוב. חכמי הקבלה מציינים שכאשר ההורים קוראים שם לילד, כעין רוח הקודש נזרקת בהם. אף על פי שיושבים ודנים וחושבים ומעלים שמות, מורידים, מחליפים, משנים, עד שקובעים ומחליטים מה השם שיקרא לבן, מעין רוח הקודש נזרקת בהורים לקרוא שם, והאותיות של השם מהווים למעשה צינורות שפע רוחניים לאותו ילד או לאותה ילדה. בהרצאה שעסקה בסוד האותיות דיברנו בהרחבה על מה שכתוב בספר יצירה, ספר הקבלה העתיק ביותר שמיוחס לאברהם אבינו, שכל אות ואות מאותיות לשון הקודש אוגרת ואוצרת בתוכה שפע רוחני, או במונחים מודרניים אנרגיות שונות שזורמות באות בשלושה מסלולים. המסלול האחד זה אופן הגיית האות, הצורה שאומרים את האות, א', ב', ג'. המסלול השני זה הצורה הגרפית של האות, צורת הכתיבה של האות. והמסלול השלישי, הגימטריה של האות, הערך המספרי של האות, יש לזה משמעות גדולה על פי המקובלים. באותה הרצאה דיברנו על כך בהרחבה. זה בעצם הסוד של בריאת העולם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא את העולם בדיבור. ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. איך מילה יוצרת מציאות? אז אפשר לומר, אלוקים הוא כל יכול. אבל חכמי הסוד אומרים שבתחילה יצר הקדוש ברוך הוא את האותיות שיהוו כמין קודים, שבכל קוד כזה תמון כוח רוחני שונה, ובאמצעות צירופים שונים של הקודים האלה, של המפתחות הללו, ניתן היום לראות את זה במחשב, לוחצים על כפתור, נפתח חלון, החלון הזה תומן בתוכו עוד חלונות, וכל חלון מזה פותח עוד ועוד. כך כל אות ואות אוגרת בתוכה כוחות שונים, תלוי בניקוד של האות. אני מדבר כעת על האותיות, כשבכל אות התמין הקדוש ברוך הוא כוח רוחני שונה,
כשהכוח הרוחני משנה את הגוון שלו בהתאם לניקוד, אם הוא מנוקד בסגול או פתח או קמץ או צרב וכדומה, והצירוף של האותיות על פי הסדר המוגדר של כל אות ואות, יוצר את המציאות הפיזית של אותו דבר. כשכתוב בתורה ויאמר אלוקים יהי אור, והתוצאה הייתה ויהי אור, איך נוצר האור? בא הכוח הרוחני שתמון באלף, הצטרף לו' ולרש על פי הסדר הזה והניקוד הזה בדווקא, ויצר את המציאות ששמה אור. על כך דיברנו בהרחבה באותה הרצאה שעסקה באותיות. אבל מתוך כך גם נבין עד כמה שמו של האדם בעל משמעות ומשפיע על המציאות, על אורחות החיים, על הגורל ועל ההתרחשויות עם אותו אדם במשך כל ימי חייו. לכן, אף על פי שהשם נקרא בכעין רוח הקודש שנזרקת בהורים, אבל יש גם את כוח הבחירה, כמו בכל דבר אחר, אין דבר שהוא נטול בחירה, וגם כאן מוטל על ההורים לבחור שם שיועיל לילד, שיתרום לו במהלך החיים, ולא חלילה שיזיק לו. גם את הכללים האלה, בעזרת השם, נראה הערב יחד, מהם הכללים שצריכים לעמוד בפני ההורים כאשר באים לקרוא שם לילד. בתלמוד נאמר על הפסוק בתהילים, לכו חזו מפעלות אלוקים אשר שם שמות בארץ. ברובד הרמז שבתורה, במקום שמות, אותה מילה מקבלת ניקוד שונה, שמות, אשר שם שמות בארץ. אומרים חז"ל בתלמוד, שיש כאן התפעלות, לכו חזו מפעלות אלוקים, תראו את הפלא שעשה אלוקים בבריאה, שעל פי השמות יש כוח רוחני שמוזרם לאותו אדם ומשפיע עליו במהלך החיים. לכן הכלל הראשון בקריאת שם לילד צריך להיזהר שלא לכנות ולא לקחת שם שיש לו משמעות שלילית. שם שיש בו הקשר למילה מרדנות למשל, כמו נמרוד, הקשר של מילה לכל דבר שהוא קשור לאסון, כמו חניתות, חרבות וכדומה, צריך להיזהר לכתחילה לא לקרוא שמות מהסוג הזה לילד. אם כי חשוב להדגיש, בכל הדוגמאות שנראה גם בהמשך, במה צריך להיזהר שלא לקרוא לילד באותם שמות? אם כבר קראו כך לילד, או אדם יודע על עצמו, יש לו שם שעל פי הכללים זה שם לא בריא, שם לא מועיל, נקרא לזה בלשון המעטה. לא צריך מיד להזדרז ולרוץ להחליף שם או לשנות שם. אם לא רואים נזק ממשי, לא מזדרזים להזיז או לשנות שם עריסה, שם שניתן לילד או לילדה מזמן הלידה. ומדוע זה כך? הרי אם זה שלילי, אז למה לא לשנות מיד? לכל אות יש צד חיובי ויש צד שלילי. כשקוראים לאדם בשם מסוים, הרי השם הזה מורכב מאותיות. גם אם ההקשר הכללי של האותיות יוצר מילה בעלת משמעות שלילית, יש לאדם בחירה להטות את הכל לצד החיובי. כמובן שילד שנקרא בשם שלילי יהיה לו הרבה יותר קשה, הוא יצטרך להתמודד עם קשיים יותר גדולים, עם לפעמים אתגרים או יצרים או ניסיונות או התמודדות של פרנסה, בריאות וכדומה, אבל בידו להתמודד ולהצליח. כפי שרואים, שבשעת הלידה, כשילד מתחיל לגדול, מזהים הבדלים בין ילד לילד. יש ילד שרואים בו עוד מגיל רך, תכונות מאוד חיוביות של טוב לב, של נתינה, של הענקה, של רגישות לזולת. ויש ילד אחר שרואים עליו תכונות פראיות. וזה לא קשור למשפחה, להורים. אותה משפחה רואים ילד כזה וילד כזה. רואים, הוא נולד כזה, עם תכונות מסוימות. האם זה אומר שהילד הזה שנולד כזה אמור להישאר כך כל החיים שלו? ודאי שלא. יש לו את הבחירה ובידו לשנות את הדברים לאפיקים חיוביים. גם כאשר על פי האסטרולוגיה, או על פי מה שכתוב בגמרא, הכל בידי שמיים, שלפני שהאדם נולד, כבר הכל מוטבע בו, כל התכונות שבו מוטבעות בו. כמו שכתוב שם בגמרא במסכת נידה, שמלאך הממונה על ההיריון, נוטל טיפה, כלומר את הביצית המופרט, ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ושואל אותו, ריבונו של עולם, טיפה זו מה תהה עליה? האם יהיה חכם או טיפש? בריא או חולה? עשיר או עני?
הרבה מגורלו של האדם נקבע מראש. אבל האם זה אומר שכך עתיד להיות בכל מקרה? בידו של האדם לנווט את הדברים לאפיקים חיוביים לטובתו ולתועלתו. מכיוון שנקודת המוצא היא כזו, הוא קיבל כלים מסוימים שאיתם הוא יוצא לחיים. אבל בידו של האדם להתמודד, ועד רבה, ככל שהכלים של האדם קשים יותר, ככל שהוא יוצא עם מידות קשות יותר לחיים, כך בידו להתמודד יותר חזק. זה אומר שהוא קיבל כוחות נפש גדולים יותר להתמודד יותר. כי יש כלל גדול שהקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון לאדם אם הוא לא יכול לעמוד בו. אין מושג כזה, אני לא יכול, זה מעבר לכוחות שלי. זה קשה, אבל זה בידך. השכן לא קיבל את הניסיונות שלך כי אין לו את הכוחות שלך. אתה שגדלת בסביבה מסוימת, בחברה מסוימת, במשפחה מסוימת, עם קשיים מסוימים, עם אתגרים מסוימים, עבדת שם, למדת שם, כל זה בהשגחה פרטית, מכיוון שיש לך את הכוחות להתמודד עם כל דבר ודבר. לכן גם כאן בעניין הזה, גם לאחר שנקרא לילד שם שיש בו אותיות או צירופי מילים שאמורים לגרום איזשהו הקשר שלילי, בידו של האדם להתמודד, יהיה לו יותר קשה, אבל בידו לתקן. ועד רבה, אם ילך וישנה בקלות את השם בזריזות מדבר לדבר, בלי התבוננות ושיקול דעת מעמיק, יכול להחליף צינורות דווקא טובים מבחינה מסוימת למהלך אחר. למשל, ניקח את האות דלת. האות דלת, וההרצאה שעסקה בסוד האותיות, דיברנו על כך שהאות דלת מסמלת את הדל מהצד השלילי שלה. לכן, ג' דלת, הג' זה גומל החסד, האות ג' נראית כאדם זקוף שצועד על שני רגליים, פונה לכיוון הדל, צועד אליו, יוצא מהבית, שזה הבית, דרך הפתח, שפונה לכיוון הדלת, ומכבדים אותו ואומרים לעשיר, לגביר, גומל החסד, אל תמתין שאני אבוא אליך, צא מהבית, מהבית, תפנה לדלת, לדל שעומד רעוע על רגל אחת, מפנה את פניו לכיוון ההפוך, כי הוא מתבייש להסתכל בפניך, תיזום יוזמה, לך ותן לו. הדלת מסמלת את הדל, בניגוד לגימל, שזה הגומל, הנותן. אז מהצד השלילי, הדלת מסמלת דלות. אז מה זה אומר? שאדם שנקרא בשם דוד, יש לו שני דלתים בשם. האם זה אומר שהוא יהיה דל לחלוטין? ודאי שלא. לכל אות יש גם צד חיובי. מה הצד החיובי של הדלת? הרמה, לשון דליה, הרוממך השם כי דיליטני. הרמת אותי, הדלי, מדוע הוא נקרא דלי? כי דולים איתו מים מהבאר. הרמה, דליה. אז מצד אחד דלות, מצד שני דליה. במילים אחרות, האות דלת מבטאת את הכוח שמעבר לממוצע, או מתחת לממוצע, או מעל לממוצע. ממש שני הפכים. יש את הסטנדרט, את הממוצע. אדם שיש בו את האות דלת, זה אומר, בפרט אם זה דוד, שמתחיל בדלת, מסתיים בדלת, וו זה וו החיבור, האות שמסמלת את כל כוחות החיבור שבבריאה, זה אומר שהדוד בדרך כלל יהיה או למעלה או למטה. קשה למצוא דוד שנמצא במצב סטנדרטי ממוצע. או שהוא בגבהים, או שהוא נמצא בשפל. כי תלוי לאיזה צד הוא מכוון את הדלת שבו. כך רואים אצל דוד המלך גם. דוד המלך בתחילה היה נרדף על ידי שאול, רוצה להרוג אותו, רודף אחריו. הוכתר למלך, לפתע מהשפל, זינק לגבהים עצומים. כך לכל מילה יש גם את המשמעות של הצליל של המילה, וגם את הצירוף של האותיות. למשל, המילה תמר, שם מצוין. תמר זה שם מצוין. מדוע פרי התמר נקרא כך? מכיוון שלאדם יש שיש מרירות בפה, ברגע שאוכל את התמר, טעם מר. אכלת דבר מתוק, נגמר המר. אין לך יותר מרירות. זה באשר לפרי. הוא הדין, כשקוראים לילדה בשם תמר, מעניקים לה מתיקות לחיים. זה שם עם צליל נפלא. יש אומרים שתמר לא טוב שתתחתן עם איתמר. זה איתמר, זה תמר שלא... אבל זה לא מוסכם על כולם, אבל יש דעות כאלה. אבל על כל פנים, כשיש צליל חיובי למילה, זה טוב. חז"ל מספרים שרבי מאיר בעל הנס היה בודק בשמות. כל מהלך שהיה הולך לבצע בחיים, עסקה עם מישהו, היה בודק קודם כל מה השם שלו. לפני כן לא מתעסק עם אף אחד. רבי מאיר היה בקיא בשמות, בכל הסודות הפנימיים של השמות. חז"ל מספרים שפעם אחת רבי מאיר וחבריו החכמים עברו מעיר לעיר, ממדינה למדינה, כדי לאסוף
צדקה לפדיון שבויים, לעניים. זאת אומרת, להציל שבויים שהיו בשבי. והנה, לאחר שחזרו ולכל אחד יש את הצרור של כספו בידו, יום שישי הגיעו לאכסניה אחת, שהתאכסנו שם בשבת, אבל מה עושים עם הכסף? איכן מחביאים את הכסף? חכמי ישראל ראו שבא לאכסניה אדם שעושה רושם טוב, שאלו אותו, אפשר להפקיד את הכסף עד מוצאי שבת? בבקשה, בשמחה, לקח את הכסף. רבי מאיר לא עושה שום צעד בלי שהוא מברר. שאל אותו, מה שמך? קידור. אמר לו, קידור. זה היה שמו. קידור. אמר רבי מאיר, הרי יש פסוק בתורה, קידור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם. הפסוק מרמז שזה אדם שאי אפשר להאמין לו. ולא הפקיד בידו את הכסף. יצא שם לפרדס הסמוך, ראה איזה קבר בין העצים, תמן את הצרור הכסף ליד המצבה, כדי שיהיה לו סימן באיזה מקום זה נמצא. בדיוק האבא של בעל האכסניה היה קבור שם, התמין את הכסף שם. שם הסיפור ארוך, נקצר אותו, במוצאי שבת מגיעים חכמי ישראל לאותו בעל אכסניה, מה עם הכסף? הוא לא מבין על מה אתם מדברים בכלל. אמר להם רבי מאיר, אמרתי לכם, שלא מתעסקים עם אדם ששמו עם צליל לא טוב. בסוף עשו את התרגיל וקיבלו את הכסף חזרה. אבל בעיקרון רואים שרבי מאיר היה משתית את ההנהגות שלו על פי זה. כמובן שלא כל שם שנמצא איזה פסוק בתנ״ך עם הקשר שלילי כבר צריכים להיחפז ולהסיק מסקנות, אבל רבי מאיר שהיה בקי גם במורכבות, הרי יש הרבה אנשים ששמם יעקב, אז לכולם יש אותו מזל, תלוי, יעקב בן פלוני, כך כמה דורות אחורה, הנושא מאוד מורכב ומאוד עמוק, לכן אני אומר אותם שמתחזים ובקלות מייעצים לאדם להוסיף שם, להחליף שם, בדרך כלל אלה אנשים שצריך מאוד להיזהר, מנסים לצבור כספים וכדומה, אומר על עצמו שהוא מקובל ויודע קבלה, כשהוא מתכוון למעשה לקבלה שהוא מעניק תמורת התשלום. אם באמת יש קבלה, במקרה הטוב. יש כמה כללים שצריך להיזהר בהם מראש כשבאים לקרוא שם לילד. כפי שהזכרנו, לא קוראים לילד שם שהמילה היא בעלת צליל לא טוב. כמו כן, לא קוראים לילד שם, ובזה הרבה טועים, על שם אדם שנפטר בגיל צעיר. בדרך כלל כשיש דוד, אח, קרוב משפחה, חבר וכדומה שנפטר בגיל צעיר, מבקשים להנציח את שמו, ואז קוראים לילד שנולד על שם אותו אדם שנפטר בגיל צעיר. חכמי הקבלה אומרים שצריך להיזהר מזה, מכיוון שעלולים לקשר בכך את גורלו של הילד עם גורלו של אותו אדם. יש הרבה שקוראים לילד, בגלל שיש איזה ויכוח בין ההורים, היא רוצה על שם אביה והוא רוצה על שם אביו וכו'. אומרים, טוב, נקרא את שתי השמות. שתי שמות קוראים לילד רק אם אמורים להשתמש בשניהם. אבל אם יודעים שאין קשר בין שתי השמות האלה, וקשה לכנות את הילד בשתי השמות, זה לא דבר רצוי. כי עצם ההגייה, כשהוגים את השם של הילד, את השם של האדם, גם האדם המבוגר, כשהוגים את השם, מדברים, למעשה נוגעים כאן בצינורות השפע שיורדים אליו, מפעילים אותם. ואם מחסרים שם, זה לא דבר רצוי. לכן אם קוראים לילד, למשל, שם נפוץ היום, יוסף חיים. זה שם שמי שקוראים לו כך, בדרך כלל גם מחברים את זה יחד, יוסף חיים. זה גם הקשר טוב, שיוסיף חיים. אלה שתי שמות, גם על שם גדולי ישראל, הבן איש חי, אחידה, היו הרבה מגדולי ישראל שנקראו כך. בזה אין שום חיסרון, זה שם מצוין, זה טוב. אבל אם קוראים שתי שמות כשידוע מראש שהשתמשו רק באחד, זה לא דבר רצוי. מאותה סיבה, לקצר שם של אדם זה לא טוב. אם קוראים לו יוסף ולקרוא לו יוסי, גם כשמחליטים לשנות שם, צריך לדעת שזה שהמשפחה מתחילה לקרוא בשם אחר, או החברים מתחילים לקרוא בשם אחר, זה לא נקרא שינוי שם. שינוי שם זה כאשר פותחים את ההיכל ויש מניין של עשרה מעל גיל בר מצווה, ויש נוסח מיוחד שאומר. כתוב במדרש שחשוב לאדם להיצמד לשמות התנכיים של אבותינו. מדוע זה כל כך חשוב? על פי שהם זה כבר לא כל כך פופולרי, אבל במדרש כתוב כך, שאבותינו שהיו בעלי רוח הקודש ונבואה, כשהיו ממציאים שם חדש, היו מכוונים אותו על פי צירופי אותיות, שידעו שעל פי זה מעניקים כוח לילד הזה. לכן, הם ידעו ליצור שמות חדשים. לנו שאין את הכוח ליצור שמות חדשים, עדיף לנו להישען עליהם, להשתמש במידע שהיה בידם,
וכאשר אנחנו משתמשים בשמות התנכיים, הטובים כמובן, כן, לא פרעו, בשמות הטובים, משתמשים ומעניקים את זה לילד, אז ודאי שבזה אנחנו מסודרים, יודעים שנתנו לו שם טוב, שם שיסודו על אדני אנשים שידעו כיצד ליצור את השמות הללו. היום יש תעשייה של שמות, וצריך להיזהר מזה. יש פעמים שמות שאפילו לא שמים לב עד כמה הם בעלי משמעות שלילית, או צליל שאין בו שום משמעות. עוד כלל שאמרו חכמי הסוד, עדיף לכתחילה לקרוא שם לילד שהוא יותר משתי אותיות. היום מצוי רן, גל וכדומה, עדיף יותר שם שיש בו יותר משתי אותיות. גם השמות האלה בסדר, אבל מכיוון שכל אות מהווה צינור שפע לאדם, ככל שמרבים יותר, לא צריך גם שם ארוך מדי, אבל משלוש אותיות זה כבר בסדר גמור, לקרוא שם לילד, אלא אם כן זה שם שהצליל שלו הוא צליל בעל משמעות חיובית, כמו למשל גד, שהפירוש שלו זה מזל, אז כאן אפילו שתי אותיות יש בזה כוח, וכן על זה הדרך. עוד בעיה רווחת היום, שהיא טעות, קוראים לבנים על שם של בנות ולבנות על שם של בנים, זה דבר פסול שצריך לעקור אותו. כשקוראים לבן בשם של בת או לבת בשם של בן, למעשה מחברים את הילד לצינורות שפע או לאנרגיות מסוימות, מי שרוצה לקרוא לזה כך, שלא שייכות לשורש נשמתם. כשקוראים לבת בשם דניאל למשל, זה לא דבר רצוי. שוב אני אומר, אם כבר קראו, לא להזדרז להחליף, אבל לכתחילה לא לקרוא לבת על שם ששייך לעולם הבנים, יש בזה כמה חששות. זה גם נותן כוח של כוח זכרי לנקבה, היא יכולה להיות יותר תקיפה, יותר חזקה, יהיה קשה להתמודד איתה מבחינת מרדנות ומשמעת וכדומה, ואפילו אומרים חכמי הסוד, זה עלול להזיק לפריון העתידי. מכיוון שהיא צריכה שפע רוחני של בת, כשמקשרים אותה לשל בן, זה לא דבר הכי רצוי. לכן באמת, אם רואים בעיות פריון ומגלים שלאישה יש שם זכרי, בזה ודאי שמשנים או שמחליפים את השם, כמובן לאחר התייעצות, אפילו תוספת של היי, כבר יכולה לשנות. הרי רואים בתורה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, שרי אשתך, לא תקרא לה שרי, כי אם שרה, ומיד אחר כך כתוב, נתתי לך ממנה בן. השינוי הזה כבר יצר משמעות. כמובן שהקדוש ברוך הוא לא צריך את האותיות כדי לתת בן, הוא יכול לתת בן גם בלי זה. אבל אחרי שהוא הטביע חוקיות מסוימת בבריאה, הוא משתמש באותה חוקיות כדי להפעיל את המערכת של הבריאה כולה. גם אברהם, עד עכשיו היית אברהם שזה אב לארם, זה משהו פרטי, מצומצם. נוסיף לך היי, אברהם, אב המון גויים. אז ממילא אתה חייב כבר להיות עם ילדים כדי שתהיה אב המון גויים. שרי עם יוד זה שם פרטי. שרי של עצמה, זה מתייחס אליה בצמצום, כמו השר שלי. אבל שרה היא שרה של כולם. ברגע שהיא שרה של כולם, היא צריכה עכשיו ילדים. וכן על זה הדרך, רואים כבר בתורה שהקדוש ברוך הוא עצמו משנה שם ואומר שזה קשור לפריון, לילודה, לשינוי מזלו של אותו אדם. צריך לדעת שבידו של האדם, כמו שהזכרנו קודם, בכוח הבחירה של האדם, לנווט את המזל שלו למסלול אחר לגמרי. יש לפעמים מצב שנגזר על האדם להיפטר בתאריך מסוים, ויכול גם את זה לשנות. חז"ל מספרים על ביתו של רבי עקיבא, שהאסטרולוגים, ההצטגנינים בלשון הגמרא, אמרו לאביה רבי עקיבא שביתו תמות בליל חופתה מהקשת נחש. ובסופו של דבר לא מתה. התברר שנעצה את הסיכה שלה בנקם שבין הכתלים, שבין אבני הכותל, והרגה את הנחש מבלי לדעת. בבוקר הגילתה את זה. כששאל אותה מה עשית, אמרה שנתנה את המנה שלה לעני שהסתובב שם באולם, וראתה שאין לו איפה לשבת ולאכול, וחיוור ומסכן, נתנה לו את שלה. אמר לה זה מה שכתוב בצדקת הציל ממוות. זוהי דוגמה שאף על פי שעל דרך הטבע של המזל של האדם, על פי מה שהוא נולד ואסטרולוגיה וכו', נגזר עליו דבר מסוים, הוא יכול לשנות על פי המעשים שלו. צדקה זה מידה כנגד מידה, היא הצילה חיי האדם, קיבלה את החיים שלה בחזרה. לכן נאמר שיש לישראל כוח להיות מעל המזל, באמצעות הפעולות האלה. אז גם לגבי עשיר ועני שהזכרת, בידו של האדם לשנות את מזלו, לשנות את גורלו, בהתאם למעשים שעשה. האם מותר להגיד שבעצם השם הוא שורש של הנשמה? אתה צודק ששמו של האדם קשור לנשמתו של האדם, לפי שורש נשמתו.
וזה מה שקשור גם למה זה כמין רוח הקודש נזרקת בהורים, הם קולעים לשורש הנשמה של האדם, של הילד, ומחברים אותו לאותו מקור. אלא אם כן, בוחרים, שוב, יש את כוח הבחירה. המילה נשמה, ניקח את המילה נשמה, מדוע הנשמה נקראת נשמה? כשדיברנו על סוד האותיות, הזכרנו שהאות נון מבטאת את שער החמישים. או חמישים שערי קדושה, הדבר הכי גבוה, או לצד השלילי, למטה. מצד אחד היא מסמלת את האדם הענב, שמגיע לדרגות הרוחניות הכי גבוהות. ענבה זה השורש לכל המידות הטובות. גאווה זה השורש לכל המידות הרעות. אדם גאוותן, ממילא הוא כועס, כי הוא נפגע מכל דבר. ממילא הוא מתאווה לכל מיני דברים. כל המידות הרעות, קנאה, כבוד, הכל נובע מהגאווה. לעומת זאת, הענבה היא השורש של כל הדברים הטובים. לכן האות נון שמגדלת את האדם לגבהים, ל-50 שערי קדושה, לרוחניות, לפסגת הרוחניות, נראית כאדם כפוף. נון, הנון נראית יש לה את הראש למעלה, את הגב ואת הרגליים כפופות. זה האדם הענב. ואדם שהוא ענב, לנון, היא אחת האותיות הבודדות שיש לה גם נון סופית. הזכרנו שהאותיות הסופיות מבטאות את אחרית הימים. אדם שהוא ענב בעולם הזה וזוכה להגיע לפסגה הרוחנית הזו, זוקפו הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא. איך האות נון הופכת לאות נון סופית, מה שנוגע לסוף? אתה בסך הכל מיישר את הרגל. מיישר את הרגל כלפי מטה, את הכיפוף הזה, קיבלת עוד זקופה. אדם שהוא ענב בעולם הזה, אז בסוף, הנון סופית, זוקפו הקדוש ברוך הוא. מבליג, ענב. כמו שכתוב, השומעים חרפתם ואינם משיבים, עליו הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. זוהי גדולה. זהו גיבור, הכובש את יצרו. לעומת זאת, גם אולי נזכיר שמהצד השני זה מצב של נפילה. האות נון גם מראה את הצד השלילי של האדם הנפול. אנחנו מדברים כעת על הצד החיובי של האדם הרוחני הענב שהגיע לפסגה של החמישים. נמצא שהאות נון מבטאת את פסגת הרוחניות השלמה. לעומת זאת, האות ה' מבטאת את העולם הזה. אז הסברנו גם יותר בהרחבה מדוע זה כך. אלה תולדות השמיים והארץ בהי בראם, האות ה' כתובה קטנה, בהי בראם, באות ה', שזוהי למעשה האות ה' האחרונה של שם הוויה, צד ארבע עולמות של אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, עשייה זה העולם הזה, הוא שייך לאות ה' מארבע אותיות השם, באות ה' נברא העולם. חכמי הסוד אומרים שהה' היא האות הכי קלה להגיע. אתה לא צריך לנענע שפתיים, שיניים, לשון, ה'. הוצאת האוויר, אמרת ה'. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא לא טרח הרבה. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. זה מבטא את העולם הזה, באיזה צורה העולם נברא, בהגיעה באלמה. האות ה' אין לה תחתית. לומר שכשאדם בעולם הזה, תיזהר, לא כמו הבית שיש לה רצפה. יש תהום למטה, לפתח חטאת רובץ ואליך תשוקתו, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מהעולם. תיזהר שלא תיפול למטה. ואם נפל האדם, לא יתייאש. כל זמן שהוא עדיין חי בעולם, כל זמן שהנר דולק, עדיין אפשר לתקן. נר השם, נשמת אדם. עדיין יכול לטפס, בראש ההי יש חלון קטן, הפתח שלמעלה, לומר, אתה יכול לטפס ולהיכנס חזרה שוב לעולם, על ידי שתתקן את מעשיך. איך ידע איך לתקן את מעשי? קח את ההי, את החמש, את החמישה חומשי תורה, ותקבל את ההדרכה איך לעלות ולהתרומם ולהיכנס חזרה לעולם. זה בניגוד לחטא, האות חטא מאוד דומה להי, אבל שם החלון סגור. אדם שנפטר בחטאו, חטא מהצד החיובי לשון חיטוי, ניקיון, מהצד השלילי, חטא זה עוון. אם אדם נפטר בחטאו, השער נסגר, נפלת למטה וזהו, בעולם הבא אדם לא יכול לשנות שום דבר, מה שהוא זה הוא. לא יכול לעשות כלום. כמו שיש עדויות על דיבוקים שדיברו איתם, והדיבוק לפתע זה רוח של מת, מקלל כללות, מלכלך את הפה, שואלים אותו, אתה בעולם הבא, איך אתה מדבר? והוא משיב לשואלים, זה עדויות מכמה ספרים. כן, הוא משיב שכשהייתי בעולם יכלתי להשתנות. אבל כשעזבתי את העולם כזה, זה אני, זהו. זה הסגנון שלי, ככה אני מדבר, זה אני. אפילו שהוא בעולם האמת, הוא לא יכול להשתנות. כאן הוא יכול לעבד את עצמו, לשנות את המידות שלו, לשנות את האופי, את הסגנון, את התכונות. פה יש כוח בחירה, שם כבר אין. כי אין מעשה וחשבון ודעת בשאול אשר אתה הולך שם. כך אומר שלמה המלך. כעת נחזור למילה נשמה. המילה נשמה פותחת באות נון, אם נכתוב את המילה נשמה מלמעלה למטה, במאונח, נשמה, הנון זוהי הפסגה, שער החמישים של העולם הרוחני העליון. ההי זה העולם הזה. מה מקשר את האדם
מהעולם הזה לשורש הרוחני שלו למעלה, שם. אלה שתי האותיות שבאמצע. שם. שמו של האדם זה למעשה הצינורות שמקשרות את האדם למעלה. המילה שם מורכבת משתי אותיות, שין ומם. השין שייכת ליסוד האש, והמם שייכת ליסוד ההפוך לחלוטין, המים. לכן השין יש לה שלהבות שעולות, גם המילה אש יש בה את השין, גם האלף יש לה שלהבות שעולות. לעומת זאת, המם, מם סופית בפרט, היא סגורה מכל הכיוונים, יסוד המים, שקטים, רגועים, האדם מורכב משתי התכונות האלה יחד, אש ורוגע, גוף ונשמה, וכל זה קשור לשורשים האלה של השם. טוב, זה אם נרצה קצת להעמיק יותר מהחלק הפנימי של הדברים. צריך להיזהר ממילא, על פי הדברים שהזכרנו קודם, מובן מאליו שצריך להיזהר שלא לקרוא על שם אדם שהתאבד, אף על פי שהוא היה מאוד קרוב ויקר לנו, אבל שוב, יש גם עדויות במציאות של ילדים שנקראו על שם מתאבדים, ובסופו של דבר הם גם עברו את החוויה הנוראה הזו. יש כאלה שאמרו, זה פסיכולוגי, כי הוא ידע שהוא קרוי על שמו וכו'. פסיכולוגי, לא פסיכולוגי, זו המציאות. צריך להיזהר מדבר כזה, לא לסבך את הילד, אף על פי שרוצים להוקיר ולייקר מישהו. אם יש ריב במשפחה, למשל, הסבא דורש מבנו ומקלתו שיקראו על שם האח האחר שנפטר בגיל צעיר, ומתחיל להיות סכסוך. לא צריך לריב. מה שאפשר לעשות, יש פתרון פשוט. למשל, הנפטר שמו היה יעקב. אז אפשר לקרוא לילד יעקב, אבל ההורים יסכמו בינם לבין עצמם במילים ברורות, אנחנו קוראים לילד על שם יעקב אבינו. הסבא יחשוב שקוראים על שם ההוא שהתאבד או ההוא שנפטר. שיחשוב, שירגע. אבל אנחנו קוראים לילד לא על שמו, אנחנו קוראים על שם יעקב אבינו. כך אפשר למנוע סכסוכים ומחלוקות, וזה מאוד חשוב. השלום מאוד יקר אצל הקדוש ברוך הוא. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. כל נתיבותיה. יש דרך ויש בו נתיבים. כל הנתיבים. אתה לא יכול למצוא יוצא דופן. כל נתיבותיה שלום. שמות של בעלי חיים, זה תלוי כל שם לגופו. יש שם שטוב לקרוא, אפילו שזה שם של בעל חיים, יש שם שצריך להיזהר ממנו, אבל שוב, לאחר שנקרא, לא להיבהל, לא להילחץ מהדבר. בבקשה. גם אם תרצה, לא תראה אותו. אבל... טוב, בתורה כתוב, כי לא יראני האדם וחי. כל זמן שהאדם נמצא בגופו, כבול בתוך החומר, לא יכול לראות את האלוקים, והרמב״ם כותב מורה נבוכים שוודאי שאין הכוונה לעין בשר, את זה התורה לא צריכה להגיד, אלא אפילו לא יראני ראיית השכל. האדם לא יוכל להבין את המהות האלוקית, לדעת שהוא קיים, ודאי שהאדם יכול. אבל להבין את המהות האלוקית, כל זמן שהאדם חי, האדם, כמו שאדם אומר, אני רואה את דבריך. מה זה רואה? מבין את דבריך. לא יראני האדם. האדם לא יכול להבין את המהות האלוקית, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אבל לגבי עצם העניין, שמה שטענו לך, אני לא רואה את אלוקים, ומתוך כך הוא אומר, אם אני לא רואה, אני מאמין רק למה שאני רואה. כך אנשים טוענים. ראשית זה לא נכון. האדם מאמין גם למה שהוא לא רואה. למשל, תשאל אותו, את אותו אדם, אם מישהו ידבר איתך מאחורי הדלת, אף פעם לא ראית אותו. אתה תגיד שהוא לא קיים? קיים. אלא מה תגיד, טוב, פה שמעתי אותו. בסדר, זאת אומרת שהמילה, אם אני לא רואה, אני לא מאמין, זה לא נכון. אתה יכול גם לשמוע. גם שמיעה וגם ראייה הם למעשה כלים להעביר את הידיעה לשכל. העין הרי לא העין רואה. למת גם יש עין, הוא לא רואה. העין היא בסך הכל כלי שקולט את גלי האור, ממיר אותו לגלים חשמליים, מעביר את זה למוח, המוח רואה. הנשמה ששוכנת במוח. אותו הדבר האוזן, קולט גלי קול, ממיר אותו לתדרים חשמליים, מעביר את זה למוח, המוח שומע. נמצא שהעיקר זה המוח. ואם המוח יכול להבין על ידי התבוננות שיש בורא לעולם, אז הוא לא צריך את הכלים של העין ולא את הכלים של האוזן. אם הוא יכול להבין בעצמו שיש בורא לעולם, ועל זה נאמר בתורה, וידעת היום והשבותה אל לבביך כי השם הוא אלוקים. האדם יכול לדעת שיש בורא לעולם, ולא רק להאמין במובן של ריחוף כזה, אלא ידיעה ברורה. וזה על ידי התבוננות פשוטה. נסביר את הדברים. רק בקצרה, כי זה לא הנושא כעת. כשאתה רואה שולחן, ברור לך שמישהו עשה אותו, אפילו שלא ראית את מי שעשה. למה ברור לך שמי שעשה? כי אם אתה רואה יצירה עם תוכנית, יש כאן פלטה, יש כאן רגליים, מישהו תכנן. אם מישהו תכנן ומישהו עשה, זה אומר שיש מישהו. אבל לא ייתכן שנפלו קרשים וגרוטאות ונעשה כך. פרופסור פרייד הויל, מגדולי החוקרים היום בעולם, קיבל פרס נובל, הוא כותב
שלומר שאפילו תא בודד מן החי נוצר בדרך מקרה, אם מישהו יגיד שהתא עם ה-DNA, שמה שגילו היום, כל הקוד הגנטי של המבנה שנמצא בכל תא, אם מישהו יאמר שזה נעשה במקרה, הרי זה כמו לומר שסופת טורנדו עברה על מגרש גרוטאות, אז היא עשתה שם בלגן. אחרי שהיא חלפה והכל נחת חזרה, נוצר מהמהומה מטוס בוינג 747. יכול להיות דבר כזה במקרה? הוא אומר זה בדיוק אותו דבר. לומר שבמקרה התחברו כל הצירופים ונעשה תא אחד, זה אותו דבר. זה לא הגיוני, לא יעלה על הדעת שדבר כזה יהיה במקרה. כשאת מדבר על גוף שלם והכל מותאם, אני שאלתי פעם מישהו שהתווכח על העניין הזה, אמרתי לו, בוא לא ניכנס פילוסופיות. אני רוצה לשאול אותך, למה השיניים שלך בפה? למה לא באוזן? הוא אומר הפירוש, צריך לאכול מהפה. אמרתי לו, את זה אתה יודע, אבל השיניים מאיפה ידעו שצריכים אותם בפה? אם הכל במקרה נהיה, איך הם ידעו שצריכים אותם בפה? במקרה לא יכלו להתפתח באוזן? למה העין בדיוק בראש ולא במקרה בכף הרגל? מה, איך אתה רוצה שאני אראה עם הרגל קדימה? אתה צודק. אי אפשר ללכת עם הרגל קדימה ולראות. אבל אתה רואה שמישהו תכנן, מישהו סידר. מה פשר האפיים שעולים ויורדים בעיניים? הרי אם היום ייצרו מצלמה כזו או משקפיים כאלה שיש להם וישרים קבועים שמנקים עם תמיסה נוזלית קבועה, זה יהיה להיט. אם יצליחו לעשות את זה כך, אתה לא צריך לחדש בכל פעם את התמיסה הזו וכו'. וכל מי שיש לו משקפיים יודע כמה צריך לנקות. פעם מישהו היה צריך לקחת צינור מים לשטוף את העיניים שלו. אבל איך לא, האבק לא מטשטש את הראייה. יש לנו את שני המגבים האלה, האפאפיים, העליון והתחתון, שהם עולים ויורדים עם תמיסה של דמעות שמנקה כל הזמן, ואתה רואה צלול. זה במקרה? איך הם ידעו שצריכים אותם? ועוד המדענים אומרים שלמה יש מלמעלה ולמטה, למה לא רק מסך אחד עולה ויורד? התשובה שלהם, כדי שזה לא יפריע לראייה. אם זה היה אחד שעד שהוא היה יורד ועולה חזרה, אז היה לך שבריר שנייה שלא היית רואה כלום. אבל כשזה שניים, עולה ויורד, נסגר ונפתח במהירות, ואתה לא מרגיש אפילו שהעין שלך עברה עכשיו ניקוי. אתה רואה שמישהו תכנן. מה עושות השערות באמצע הפרצוף שקוראים להם גבות? לא מוזר, פתאום צמחו שערות באמצע הפנים? טוענים החוקרים שכשאדם מחייכים, אבל זה, התרגלנו, אז זה מוזר. כשאדם מזיע במצח, כדי שהזיעה לא תנטוף לעיניים, שהם איבר מאוד רגיש, אז יש שתי גגות למעלה, כדי שזה ייטוף לצדדים ולא ייכנס לעין. אתה רואה שכל פרט מתוכנן, אלה דברים פשוטים, קל וחומר כשמדברים על הרבדים העמוקים יותר. ברגע שאתה רואה תוכנית, אתה יודע שיש מתכנן, יש יוצר. ואם הוא עשה את זה, זה אומר שהוא כל יכול, יש לו כוח אדיר. זה שיש כוח עליון, לא צריך להוכיח ולהתווכח שהוא קיים. מי שרוצה להוכיח שהוא לא קיים, הוא צריך לבוא להתווכח. צריך להוכיח שהוא לא קיים, לא שהוא קיים. רק, מה הבעיה של אותם שטוענים שאין אלוקים? יש להם בעיה אחת. הבעיה היא שהם עושים אחד ועוד אחד. אם יש אלוקים, זה מחייב אותי, כי יש לו דרישות. ואני לא רוצה שהוא יחייב אותי. אז אתה יודע מה? אין אלוקים וזהו. אתה מבין? אבל ברגע שאדם חושב בהיגיון, אם האלוקים לא היה מחייב כלום, לא היית מוצא אדם נורמלי אחד בעולם שהוא כופר. אם זה לא היה מחייב, כולם היו מודים שיש אלוקים. אבל מכיוון שזה מחייב, שאם אלוקים ברא אותי, יש לו דרישות ממני, אתה יודע שחוקרים טוענים היום שמה שהוביל את דרווין, מה שהוביל את היטלר לשואה, זה היה דרווין. מכיוון שדרווין טען, על פי תורת האבולוציה, תיאוריית האבולוציה, שכולם בעלי חיים שבסך הכל התפתחו לפי הברירה הטבעית שהחזק שרד, אז התיאוריה של היטלר אמרה שאם אני חיה חזקה ששרדתי, אז כל מי שחלש אני צריך להשמיד אותו, כדרך הטבע. צריך להשמיד, להמשיך את המסלול הטבעי. לכן הוא הרג לא רק יהודים, עשרות אלפי נכים נרצחו על ידו, הם היו גרמנים ונרצחו על ידו. רק משיקולים כאלה, שמי שחלש ולא מתאים לכללים של החזק שורד, צריך למחוק אותו. היה אחד מגדולי תלמידיו של דרווין, הקסלי קראו לו. הוא היה קורא לעצמו שאני הבולדוג של דרווין. כך הוא היה רואה בזה כבוד. בנו, שהלך בעקבותיו גם, כתב בסוף ימיו מאמרו של כופר וידויו, וידויו של כופר מקצועי, זה שם המאמר. ושם הוא כותב שכל חיי, כבר היה זקן, אז כשהיה לו יצרים הוא לא ניסה להתוודות, לא העז להתוודות, אבל בסוף הוא כותב וידוי. הוא אומר, כל חיי טענתי שאין אלוקים, כי רציתי להאמין שאין אלוקים.
והוא מסביר שיש יצרים ויש דחפים ברחבה. ואנחנו כאן באמת נודה לכולם. תודה רבה וערב טוב.